היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. עד עכשיו לימדתי אתכם איך לזייף צחוק ואיך לראות שמח גם כשאתה לא, והגיע הזמן to be serious, man. You know. אז כן, אני אלמד אתכם היום איך להיות רציני ולא לצחוק. בואו נתחיל. חילקתי כל שלב או כל דרך למילת מפתח. ראשון, עצב. לחשוב על משהו עצוב או מאכזב שקרה לכם או שקרוב ללבכם, זה ישר יכניס אתכם למחשבה רצינית או למצב רציני. 2. נשימה. לנשום עמוק לכמה שניות, לשאוף ולנשוף. וככה שוב ושוב. 3. מנוחה. לקחת הפסקה של 5 דקות ופשוט לנוח ולא לעשות כלום. בזמן הזה תוכלו לצחוק עד שתכאב לכם הבטן, והבדיחה כבר לא תהיה מצחיקה כל כך, כמו שהיא הייתה מצחיקה. תצחקו כל כך הרבה שזה כבר יימאס לכם. 4. שתייה. מאוד מאוד חשוב, אמרתי לכם את זה בכל כך הרבה סרטונים. לשתות כוס מים, זה פשוט מרגיע. זה מרגיע אחרי שאתה בוכה או בזמן שאתה בוכה. זה מרגיע בזמן שאתה צוחק. זה מים, פשוט מים. זה תמיד הפתרון כמעט להכל. 5. ספורט. לקפוץ במקום או פשוט לרוץ. מן הסתם זה יעייף אתכם מלצחוק. 6. עיסוק. לעשות לכמה שניות משהו שאתם אוהבים, גם אם אתם לא טובים בו. למשל, לשיר, לרקוד, לשחק באיזשהו משחק כלשהו. סתם משהו שאתם אוהבים לעשות ושיעביר לכם את הזמן. 7. חיקוי. תנסו לחכות מישהו מאוד רציני שאתם מכירים. חקיינות זה תמיד פתרון טוב. 8. ציפייה. תחשבו על עד כמה אתם מחכים לחתונה שתהיה ביום שלישי, או לסיים את הקטע המשחק הזה, או לחזור הביתה ולהתקלח כבר, או לתוכנית שרציתם לראות בשעה 8. דברים כאלה, דברים שחיכיתם אליהם. ואז זה יגרום לכם בעצם לרצות לסיים עם זה, ואתם תהיו יותר רציניים עם כל הקטע, די, יאללה, בא לי לגמור עם זה כבר, ולסיים את המשחק הזה, פשוט קדימה, להתקדם. 9. התעלמות. לנסות לא לחשוב על מה שמצחיק אתכם, ופשוט להתעלם ממנו, שווה מאוד מאוד קשה. לא נראה לי שכולם יצליחו, אני לא בן אדם שיצליח את זה. 10. שלילי. מה זה שלילי? לחשוב למה המשהו הזה לא מצחיק ואפילו מפגר בכדי לצחוק עליו. בעצם תחשבו על הדברים השליליים בפתיחה הזאת. 11. צפייה. לראות סרט לפני כן, לפני הקטע משחק, שהוא עצוב או מותח או דרמטי, כדי שתוכלו לזכור אותו. כל היום הוא בעצם ישאיר אתכם במצב כזה רציני, משום שהוא ייתן לכם רושם ואווירה יותר רצינית. 12. שמיעה. הפתרון האולטימטיבי שלי, אני בדרך כלל כל הזמן מדברת על זה, זה בעצם מוזיקה. לשמוע שירים עצובים או רגועים או עדינים, בקיצור שירי דיכאון, אבל שלא יגרום לכם לבכות, כאילו אתם צריכים להיות סך הכל רציניים, לא עכשיו עוד שנייה דמעות. או שפשוט תדברו עם מישהו שיחזק אתכם ויאפס אתכם שתפסיקו עם הצחוקים, כי בתור שחקן זה לא מקצועי. תדברו עם מישהו שבדרך כלל נותן לכם ביטחון, או חבר, אמא, לא משנה מי. 11. אחריות. להיות אחראיים. עכשיו אני אתן לכם חכיכת נאום, אז בואו נתחיל. אתם כבר אנשים בוגרים בשביל זה, אתם צריכים לקחת את עצמכם בידיים ופשוט לא לצחוק לכמה שניות. תציבו לעצמכם זמן לפני הסצנה בה תהיו רציניים, ואם לא תעמדו בזה ושוב תצחקו, אז תענישו את עצמכם. כן, זה גם מצחיק וגם מפגר מה שאמרתי עכשיו. אבל אני חושבת שאתם עושים את זה מבלי שאני אומרת לכם את זה. נגיד היום אני לא רואה טלוויזיה, אם אני עכשיו לא רציני בקטע המשחק הזה, אני לא רואה טלוויזיה, אין מצב. או אני לא עושה היום שופינג ב4 חודשים הקרובים. דברים כאלה.
דברים שאתם אוהבים לעשות ולא, אם אני לא עושה את זה אז אין מצב, אני לא מקבל את ההטבה הזאת. ואז יגרום לכם לרצות לעמוד בזה, מן הסתם, כי יש לכם מטרה שאתם מעוניינים להצליח בה, שזה גם לשחק ברצינות, זאת המטרה העיקרית, אבל גם שאתם רוצים לעמוד בעונש שהצבתם לעצמכם, כדי שהעונש הזה כאילו לא יקרה. אחרי הכל אתם שחקנים, או שאתם רוצים להיות שחקנים, ואם לא תהיו רציניים וכל הזמן תצחקו, אז כי משהו מצחיק אתכם, אז אתם תהרסו ותקלקלו לעצמכם את היכולת משחק שלכם. גם את היכולת משחק, זה סתם יהרוס לכם את איך שאתם משחקים, ובאותו רגע כמובן, וגם אתם תעצבנו את הבמאי ואת המלהקים, וכל הצוות שם הם עלולים פשוט לכעוס עליכם ולא להשתמש בכם פעם הבאה, הם לא ירצו אתכם יותר ואתם לא רוצים שזה יקרה. אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, אם כן אני אשמח אם תירשמו לערוץ שלי ותרשמו לי בתגובות למטה כל דבר שעולה לכם לראש. ביי!